קודם כל, ישראל זה לא כמו שקוראים בעולם שלנו ישראל, זה אלו שמגיעים לכל אדם ואדם, מכל מקום, מכל אומה, לא חשוב מי הוא ומה הוא, אם הוא מתכוון להגיע לבורא, נמצא בדרך לזה, הוא נקרא ישראל, משני מילים, ישר אל. זה נקרא ישראל. לכן אנחנו לא יכולים לקרוא לישראל מה שקוראים בעיתונות או ברדיו וכן הלאה. אלה רק אלו אנשים ששינו את עצמם על ידי לימוד, על ידי מאמץ, שינו את עצמם שהם רוצים להגיע לדבקות בבורא, לדבקות לבורא מגיעים לפי השתוות הצורה, זאת אומרת, כמו שכתוב, הוא רחום אף אתה רחום, הוא חנון אף אתה חנון, שרק אלו אנשים שהם נמצאים בכוח השפעה, הם נקראים ישר כל, שדומים בזה לבורא, והם נקראים באמת, הם ורק הם נקראים ישראל. לכן אנחנו צריכים טוב טוב לחשוב על זה ולזכור את זה ולהתרגל לזה, שזה יכול להיות כל אדם ואדם שבעולם, אם הוא שינה את הטבע שלו ומתכוון במקום כל הדברים שיש לו בעולם הזה, מתכוון רק לבורא. אז הוא נקרא ישראל. ואם אנחנו כך נחשוב, אז יהיה לנו מובן מה שכתוב בכל הכתבים של המקובלים. אנחנו נבין אותם.